מה את רוצה לדעת? אין בן אדם שהוא נמצא באין שכל. מה זה אין שכל? מה שאני אומר לך, אין שכל פירושו, כשהשכל שלך עובד ושהוא רואה שדבר ויפוחו זה אותו דבר, זה נקרא אין שכל. בלי שכל אי אפשר להיות באין שכל. אוקיי, אז אתה רואה שכל אחד. אין לא, לא, אתה לא רואה שכל אחד, אתה לא רואה שיש שניים. טוב, אני נניח, נו, אז... אוקיי. האם במצב הזה אפשר גם להיות במצב של שכל? כן. בין שכל אפשר הכל, זה לא צריך להיות הגיוני. אין שכל, זה כבר מחוץ להיגיון. אז מה, אז למה את שואלת אם אפשר? למה שלא יהיה אפשר? זה כבר לא הגיוני. האם יכולות שלמרות שאפשר אף על פי כן אי אפשר? גם זה יכול להיות. כי זה לא הגיוני, יצאנו מהשכל, כבר אין מה לשאול. אז רגע, אני רוצה להבין. באין שכל יכול להיות גם שיש לך שכל וגם שאין לך שכל. יכול להיות הכל. יכול להיות שגם יש לך ושגם אין לך, ושאף על פי כן אין לך שיש לך. אין שכל, נגמר, מה יש לדבר? אם אין שכל, נגמר המשחק. מה עכשיו את מתחילה לשאול? יש, אין, אין, יש, נגמר, אין יותר שאלות. אין יותר היגיון, מה את מחפשת היגיון במקום שאין בו היגיון? זאת אומרת שהכל יכול להיות בו. כן, אפילו יכול להיות שלא הכל יכול להיות בו, למרות שהכל יכול להיות בו. תשאלי איך מגיעים לזה, ואני מסביר לך, אם כל דבר שאת רואה בשכל, תבדקי מה האמת, זה יגרום לך לראות את ההפך, ואז את תגיעי לאין שכל הזה. הלו? ועוד פעם, מי הסביר לה? תסביר לה אתה. שאם כל פעם בשכל תבדקי מה האמת, זה יגרום לך לראות את כל הצדדים של זה, אז את... אה, גם את המהות ואת עצמה. לא, הוא לא המהות עצמה. אמר, כל דבר שאת רואה, תשאלי מה ההפך. האם זה בטוח? ואז את תגלי ששום דבר לא בטוח, ואז תראי דבר והיפוכו שזה אחד, ואז יצאת מהשכל. מה זאת אומרת ההפך? תשאלי אותו, שהוא יסביר לך. תן דוגמה, תן דוגמה. את רוצה משהו, מי אמר שאני רוצה, מי אמר שזה האמת, ואז את תראי את ההפך, ואז הגעת להם שכל. זה יותר קל מהמהות והצורה, לא? אז תעשי את זה. אז רגע, בוא אני אקח עוד דוגמאות. לא, תעשי את זה. מה שאת רוצה תעשי. אז רגע, יש קיר. מי אמר שיש קיר? אם את באמת לא יודעת, אם עכשיו דוחפים אותך, את אומרת אין קיר, בסבבה. אז שאלה כמה את משוכנעת בזה. אז מי אמר שיש מכה? יפה, אז תבדקי מה בטוחה, אבל זה תשאלי. אז